הבמה שלך. הבמה שלי, איך סידרת את זה? למה אני לא הצלחתי? אתה הולך לגוגל אפקטס ותשים, זה ישים אותך. כן, כן, הוא לא מצליח. טוב, לא נורא. נוותר על זה. ערב טוב לכולם, מה העניינים? טוב, אז הנושאים שלנו שיהיו לסדר, כמו ששלחתי לכם גם אתמול. בהתחלה נדון בדברים שהיא ביקשה שאנחנו נטפל בהם, ולאחר מכן נדבר פרקטיקה יותר, ואיך אנחנו רוצים להיכנס לתוך העבודה עצמה. אז הנושאים הראשונים שנדבר זה אתיקה וסכנות ברשת. כל אחד יספר פחות או יותר איזה דברים הוא גילה, נדבר עליהם ואחרי זה נסכם ונעבור למה אנחנו צריכים לעשות בכלל אחרי זה. לי, את רוצה להיות ראשונה? סכנות ברשת? מה, מבחינת חינוך? איזה סכנות ברשת מהמחקר שלך שגילית? טוב, יש את התופעה הזו של הפדופיליה שהיא ניכרת, ובנוסף יש דרבון של בני נוער לתופעות שליליות, אם אנחנו מדברים על תופעת האנורקסיה, זה גם משהו שיכול לעורר אתכם כמינוס בפלטפורמה הזאת. אוקיי. עוד נושאים שמעניינים שקשורים לסכנות ברשת? כל כן, רגע, מה? אפרת, בואי תוסיפי לנו מה? אפרת? שומעת אפרת? שומעת מה אנחנו מדברים? שומעת? כן? כולם רואים בצד שמאל מה אני כתבתי? לא. בצ'אט הקבוצתי לפתוח אותו? תוכלי לראות, אני יודע לי, יונתן, אתה רוצה להוסיף משלך? סכנות ברשת? כן, אני מעלה כמה דברים. קודם כל, נושא הזיהוי. קשה מאוד לוודא זהות ברשת. זה אומר שאנשים יכולים להתחזות לדברים מסוימים, אנשים יכולים להעלות מידע שהוא לא מאומת, אנשים יכולים להתחזות גם במיוחד כל מה שקשור לבני נוער, אבל עם אג'נדות שונות, בין אם זה כדי לגנוב דברים, בין אם זה כדי לפתות אנשים, בין אם זה בעיקר בנושא בני נוער. הנושא המיני מאוד מאוד נכנס לתוך העניין, ולאור העובדה שגיל המשתמשים הולך ויורד, אלה סכנות מאוד מאוד מוחשיות. הדבר השני הוא נושא המידע עצמו. יש המון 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 מידע, והמידע לא בדוק. זאת אומרת, אפשר לעשות חיפוש בגוגל, שזה הכלי הנפוץ ביותר, לראות מה מגיע ראשון בתוצאות החיפוש, ולהחליט שאנחנו לא בודקים, אנחנו לא עושים מחקר, ומה שעולה ראשון הוא גם הנכון. והדבר הזה הוא גם כן מאוד מסוכן, לא בדוק, נגישות למידע, כמובן אל מול הפן השני שנותן הרבה מאוד מידע, ואפשר שכל אחד יחליט מה נכון ומה לא נכון, אבל בסביבה לימודית זה מצריך הרבה מאוד הכוונה, וזה יוצר מצב שאנחנו מאוד מתקשים לשלוט על למה נחשפים התלמידים. אוקיי. מישהו עוד רוצה להוסיף עוד משהו? אני לא שמעתי לראות כל מה שאמרת, אז אני אגיד מה שאני חושבת. אוקיי. הנושא של הפדופיליה, וכמובן הנושא של חרמות, נכון, באזור בני נוער, חרם קבוצתי בפייסבוק וכל המסלעים האלו. עוד
אתיקה, כשאתה אומר אתיקה, באיזה כיוונים של אתיקה? יש הרבה כיוונים, זאת אומרת, הפעם הראשונה היא, כמו שאמרנו, זה הנושא של זהות. אין אחידות במה שמותר להעלות, כל אחד יכול להעלות מה שהוא רוצה. גם בין... אחידות במידע? אין אחידות בבדיקה, זאת אומרת, כל אחד יכול להעלות את מה שהוא רוצה, באיזה סטנדרט שהוא רוצה. אפילו תיקח דברים שנחשבים כבדוקים, כמו ויקיפדיה. גם ויקיפדיה בסוף נוצר על ידי כל אחד שחושב שהוא בר דעת בנושא מסוים. שוב, זה לא שזה שונה בהרבה מספרי לימוד או ספרי היסטוריה, שבסוף יש להם איזושהי זווית, אבל הרמה מאוד מאוד משתנה, אין הרבה חסמים, אין הרבה בדיקות. הביקורת היא דבר שגם אנשים לא טורחים לפעמים לבדוק. אנחנו, במיוחד ילדים, אם אין הנחיה בדוקה מה הדבר, זה לא שאנחנו פה מנחים אותם לאתרים ספציפיים, או כן, אם אנחנו נעשה את זה אולי נמנע את הבעיה, אבל השימוש בגוגל שוב כמוליך קו מסוים יוצר חשיפה בלתי מבוקרת למידע שכל אחד יכול באמצעות כסף לקדם את עצמו, להעלות נושאים לתשומת הלב. דרך אגב, לגוגל עצמם יש הרבה אספירציות להיות גם מחנכים. יש להם תוכנית שלמה שנוגעת לחינוך ילדים. אם מסתכלים ביוטיוב או בגוגל ועושים גוגל לרנינג, זה מעלה סדרה שלמה של חזון לגבי איך הם רוצים ללמד את העולם דרך גוגל. כן, היה להם גם בעבר את הגוגל אקס, אם אני לא טועה, ובכלל יש להם, אתה יודע, גם את הדברים שקשורים למשקפיים החדשות שלהם ולכל המיפוי החדש שהם עושים. אוקיי, כולנו להיסטוריה, והם עושים גם מיפוי של תמונות ממצב נוכחי להיסטוריה בהשוואה בין שתי תמונות. נכון, אבל זה מביא גם לדבר אחר. מה שאתה מציין זה גם נושא הפרטיות והחדירה לפרטיות. איפה מצלמים, מה מצלמים, שזאת, אם כבר מדברים על סכנות, זאת אחת הסכנות. חשיפה או היעדר פרטיות וחשיפה למידע שהוא לא לגיל של מידע לא מבוקר. ושוב, אם אנחנו הולכים לפורנו או לחרם. זה גורם נזק לפעמים מאוד מאוד גדול להרבה ילדים, להרבה בני נוער, ואי אפשר למחוק יותר, הרבה פעמים, זה נשאר ברשת. זה נשאר לדורי דורות וזה מופץ. זה גם בארץ.
מצד ש... נכון, וגם בנוסף, גם אם בית ספר כתיכון מארגן איזושהי עמדה ממוחשב, חדר ממוחשב, זה עדיין נראה מאוד מאוד ארכאי וממש ממש לא מתקדם, אז גם כאילו כל מה שמופיע בספר הוא לא כזה יוקרתי ולא כזה מעניין, כי הוא באמת לא משתייך למה שהעולם מציע ומה שהעולם משתמש, באמת הכל מאוד ארכאי ומיושן. אבל זה צד אחד של הנושא. צד שני, אם אנחנו מדברים באחד הקורסים על שוויון בין אנשים, פה אנחנו יושבים בכיתות, לא שומעת. פה אנחנו יושבים עם מצב שכל ילד כמעט יש לו אייפון והוא מחובר לרשת לא שומעים אותי? הלו, שומעים אותי? עכשיו בסדר. אז עוד פעם, קודם כל זה תכף ייגמר לי המקום של ההקלטה, זה מקליט רק 15 דקות. אבל אנחנו מתעדים, זה נראה לי מספיק. תביא קפה, מה אתה מכין רק לעצמך? תה. כן. אנחנו צריכים לזכור שכרגע הטכנולוגיה היא מאוד מאוד תלויה מצב סוציו-אקונומי. יכול מאוד להיות מצב שבכיתות בפריפריה אין לכל, או אפילו פה באזורים שלנו, יכול להיות בית ספר